הכוכב הזה שגדלנו תחת, מחסינו תחת כנפיו, אין לי אפשרות לדבר ממנו כלום. אבל אגיד משפט אחד. הוא אמר לנו, אומרים, פלוני לומד יותר טוב מהשני. זה לומד... זה לומד טוב, אבל זה יודע יותר טוב ממנו. אומר לי, מה זה יותר טוב? מה זה יותר טוב? לומדים את הסוגיה במסכת שבת, זה לומד, יצא לו מותר, הכל בסדר. השני והעמקה שלו יוצא שזה איסור. עשה את זה סקילה, לא חייב סקילה. זה נקרא קצת יותר טוב, קצת יותר טוב. זה הבדל מהותי, זה להסביר את הדברים. הוא אמר על הפסוק, והאיש משה עמד מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. הרי רבי לויטס איש יבנה אומר, מאוד מאוד הווה שפל רוח. אז מה זה איש משה עמד מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה? המאוד אחד, כאן יש נקודים, ופה מאוד אחד. אמר לנו שהמאוד אחרי ויצאתי שיבנה. אבל איש משה ענב מאוד מכל האדם, אפילו מי שיהיה מאוד מאוד אבש על רוח, הוא יהיה עוד יותר מאוד. רבותיי, מה כזה מיום ואהרון? אם יהיה לי אחים אשר במראה אין מוות ודע. לוחן משה עבדי וחודשי נאמן הוא, פרפי אדבר בו, מלא ולא וחידות. אומר רש"י, מה זה פרפי אדבר בו? אני אמרתי לו, מה אתם רוצים ממנו? אני אמרתי לו. בסדר גמור. אז הקדוש ברוך הוא אומר לאהרון ומרים, מה אתם מדברים עליו, על מה שהוא עשה, וזה עשה פי ציוויו של בורא עולם? אין לכם לדבר, בסדר גמור. אבל מה זה, אם יהיה... וכן עבדי משה וכל דבר, ואין פי הדבר בו, ולא בחידות. מה קשור? ואין פי הדבר בו, זה הכל, זה העיקר. מה שקראנו עליו יש לנו? קצת יותר זה משהו אחר. משהו שאין מה לקשר ביניהם. כן, במראה אין עבד ודע, אתם נביאים, בסדר גמור. אבל משה רבנו, ואתה לדבר בו, אמרה אין לו בחידות. הוא בדרגה אחרת, לא הגעתם לדרגה שלו. איך אתם יכולים לדבר בו? רבותיי, תאמינו לי, תאמינו לי, אני לא יודע מה אני ומה חיי. אבל כל פעם שאני נזכר ממנו, וזה לא קורה מעט פעמים, הרבה מאוד פעמים, ואין קשר, אין קשר. ואין אנחנו יכולים לדבר בו בכלל, כלל ועיקר. זה לא מושגים שלנו. מושגים שלנו לא נמצאים בדרגה שלו. אנחנו יכולים להעתיק מעט מהדברים שלו, מההנהגות שלו, כדי ללמוד איך להתנהג. אבל להקיף ולהגיע לדרגה שלו כדי שנוכל לדבר בו, אין לא עולה על דעתי כלל ועיקר, כלל ועיקר. מה שראינו אנחנו בעינינו, דברים שהשפיעו עלינו, זה השקיעה שלו בלימוד. לא היה רגע פנוי ממחשבה, היינו רואים אותו תמיד, שקוע בתורה ויראת שמיים. שקוע, שקוע. הוא היה... מחזיק נושא במחשבה שלו אפילו שבועיים שלוש. יכול להיות שדיברנו איתו פעם בנושא באיזה עניין, אחרי שבועיים הוא ממשיך את הנושא, כאילו אנחנו נמצאים באותו רגע, באותו הנושא. ראינו אותו יושב מהרהר, כל הזמן שר הפיו נמצאים
בעומק המחשבה של לימוד תורה, ממש, זה לא סתם התבוננות, לא סתם מחשבה, אלא הוא לא נמצא בעניין הזה בכלל, לא נמצא, לא מרגיש כלום מה שקורה מסביב. ממש כלום, מה שהיה צריך להרגיש היה מרגיש, אבל רואים אותו שבאמת השקיעה שלו בלימוד הייתה לא מעל מעדן, לא אדם רגיל, אי אפשר היה באמת להתקרב אליו סתם, בחינם. אני אסביר קצת את הדברים בדרך הלימוד שלו. דבר ראשון אמרתי, שמי שבמעלה יותר גבוהה לא יכול, זה לא אותו הקשר בין הלימוד שלה עם מעלה יותר פחותה. אין קשר בכלל. וזה באמת היה יסוד שלו בכל הלימוד, בכל הלימוד. הלימוד שלו היה כדי שנבין את האמת, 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 זה מיצוי מחשבה עמוק מאוד מאוד, אבל מאידך גיסא, מצד שני, פעם מישהו דיבר איתו באיזה שאלות, שאל אותו בעזרה עליו השלום, שאלה, אז הוא התפלפל, התפלפל, התפלפל. אמר לו, למה אתה אומר את זה? אמר לו, התשובה היא ככה, פשוטה, אומר, כבוד הרב, שאלה פשוטה כזאת, לא על דעתי שהרב ישאל שאלה פשוטה כזאת. אז אמר לו, בוא תשמע, פרעה חלם שבע פרות בריאות, שבע פרות רזות, שבע שמונים לבאים, נהיו ריקות. באו החרטומים, זה אמר לו ככה, שבע ככה, שבע זה, שבע זה, שבע מדינות, שבע בנות. בא לספר צדיק ואמר, שבע פרות בריאות, זה סבא. שבע שבונים מלאות, זה סבא. מי צדק? הפשוט הזה של יוסף הצדיק, שאמר, שבע שבונים, שבע פרות מלאות, זה סבא. תלך בפשוט קודם כל, ותראו באמת המהלך הזה של הגמרא, כל היסודות של כל הסוגיות, הוא הולך ככה, קודם כל להתחיל בפשטות, לא הצלחנו, אנחנו ממשיכים. זה מה שבכללי התלמוד נאמר, שהדוחה דוחה בקש, לא אכפת לו, מתמקד בדבר הקטן. הצלחתי, הצלחתי, לא הצלחתי, אז אני מוכרח להגיע ליסודות היותר גדולים. אבל את ההבנה הראשונית לא לשכוח, לא לשכוח. והסרקת דעתים של גמרא הוא באמת מס. באמת, ללכת קודם ולבדוק את העניינים שלנו במחשבה. הוא לימד, אני לא יודע אם אנחנו יכולים להגיע עד חקר האמת כמו שהוא אמר, בשום אופן לא יודע, אבל זה בסיס ענק מאוד מאוד להתמקד, להתמקד בדברים, ללכת בדרגה לדרגה. לא מסתדר, מעמיקים יותר, לא מסתדר, מעמיקים יותר, עד שמגיעים לחקר האמת בדרגה הכי גבוהה שיכולה להיות. אז, אבל למעשה, את הדברים, את התוכן הפשוט, לא לדלג עליו, בשום אופן לא לדלג עליו. אז מצד אחד יש לנו את העומק הגדול, להשיג את המקסימום, את המקסימום, וזה באמת מגיע לא סתם הלכות, לא סתם הבדל יותר קצת, קצת יותר, אלא כמינת להלכה בין מותר לבין אסור, לבין חייב ולבין פטור, זה דבר אחר לגמרי לגמרי. רבותיי, האהבה שהוא העניק לכל הסובבים אותו, לא נמדדת בשום אפשרות מדידה. זה היה אדם שבא ללמוד אצלו, אדם שבא לדבר איתו, הוא קיבל הרגשה כאב לבן, ממש, נמצא בידיים שלו בצורה מתוקה, נפלאה, יוצאת מהכלל. איפה זה יכול להיות דבר כזה? אדם שראשו נמצא גם בסתר, גם בקבלה, גם בפשט, גם בכל השס כולו, וגם בהעמקה גדולה מאוד, כמו שבאמת ראינו, תלמידיו נפוצו בכל העולם, להנהיג את כל העולם כולו. תלמידיו
לאיפה לא הגיעו, לאן לא הגיעו, לאיזה מקומות לא הגיעו, מה לא עשו, פלא פלאים, אי אפשר להאמין, ממש אי אפשר להאמין, למנות אותם אין אפשרות. הם כולם מפוזרים בכל העולם כולו, כולם תלמידיו של בלביעזר עליו השלום. הוא העיר אור עולם, אור עולם לכל הספרדים. היחיד שבאמת העיר, קדם לפניו עוד ראש ישיבה, אבל קיצור ימים ושנים היה. אבל בלביעזר שזכה באמת ב-50 שנות פעילות, יובל של העמדת תלמידים והחדרה, ולא סתם החדרה, החדרה של צדקות וחסידות, וישלמות בכל התלמידים איך ללכת באיזה דרך כמו שיסדו אבותינו לא לזוז לא ימין ולא שמאל בכל העניינים בקודש קדשים ממש בהידור הידורים אני לא יכול לדבר את כל הפרטים פה בגלוי אבל למעשה היה בולט ההנהגה הזאת של כניעה לבורא עולם בלי לזוז ימין לא לזוז שמאל ממש כמו שניסה לתורה ככה היא ממשיכה, וברוך השם, הישיבה נמשכת באור הזה שהנחיל הוא ועליו שלום וחמציום עליו שלום, המשיכו את כל הדרך הזו בצורה טובה, ועכשיו שהיא גם את הדרך לא לזוז ימין ושמאל, זה באמת אחת הפינות המפוארות בעולם כולו שנשמרים באותו המתכונת של קודם. אמרתי שהאבהות שלו לתלמידים, אני לא יודע איך להביע את זה. כזו הרגשה מצוינת. אנחנו היינו נמצאים תחת ידיו, נמצאים כאילו בגן עדן. כאילו בגן עדן. בנעימות נפלאה יוצאת מהכלל. עם אבהות, פיזור הנפש, ריכוז מלא, ריכוז, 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 כמו שהוא היה מרוכז, ככה נתן את האפשרות של הריכוז גם בתלמידים שלו. הריכוז הזה היה באמת פלא פלאים אצלו, איך שבאמת הוא היה לא זז מהעניינים. הידוע שבאמת היו עוברים שעות, לא היה מרגיש את הזמן. היו מעירים, שעה מה שעה, אז אמרו לו, עברנו כל כך הרבה זמן, הוא לא הרגיש בכלל. זמן היה, אצלו היה, הוא היה למעלה מהזמן. הענבה שלו שהייתה באמת לגבי התלמידים, פלא פלאים, פלא פלאים, פלא פלאים. לא ראינו אותו מקפיד על מי שאמר שטות. שטות שיצאה מפי תלמיד היה מחייך מאוד מאוד מאוד. הוא אומר, ברכה בימיך ככה, ברכה בימיך, תזכרו את המשפט הזה. ברכה בימיך זה היה מתוק מאוד. אם אמר ברכה בימיך, תראו שיש כאן איזו טעות גדולה מאוד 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 מאוד. אם חייך ואמר ברכה בימיך, אז זה דרך שאי אפשר להבין איך יכול להיות שאדם ישמע דבר נגד ההיגיון, נגד השכל, ולא יקפיד, לא יקפיד בכלל. רק יחייך ויגיד ברכה בימיך. הוא היה מורה דרך ללומדים, בצורה נעימה איך לכוון לאמת, לכוון לאמת בצורה גדולה מאוד מאוד. מאידך גיסא, כמה שבאמת היה בו עמקות גדולה מאוד מאוד מאוד, אבל הפשטות שלו, אי אפשר לדבר. אי אפשר לדבר. זה בחינת, למה זה כלום? ראש ישיבה, נמצא במעלה, כולם מכבדים אותו, כולם, כולם, כולם יראים ממנו, אבל כלום, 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 כלום לעצמו. אדרבה, אני לא יכול לספר איזה ענווה הייתה בו ושלמות כלפי אחרים, לוותר על עצמו לגמרי, לגמרי. רבותיי, במקום שאתה מוצא גדולתו, שם אתה מוצא ותנותו. זה היה מורנו בעזרה. אבל הדבר החשוב ביותר, הדבר החשוב ביותר, מידת הוותרנות שלו, מה שהוא סיפר לנו,
לא עומד במצב שאפשר להבין אותו. לא עומד במצב שאפשר להבין אותו. אם זה היה בתגנות במילות, מילא, נו. אבל בתגנות, גם בענייני ממונות, בכל העניינים, ביטור מלא, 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 בלי לתת לשני הרגשה שביטרתי לו. אני יכול להגיד על מה יכול להיות הדבר הזה. ניגשתי אליו בשאלה פעם אחת, ששכן דורש מאיתנו כילדים לעזור לו בזיפות הגג בשביל שנעשה סוכה. ואנחנו אמרנו לו, אנחנו מוכנים לשלם. אבל לעשות זפת אנחנו מפחדים, לא אומנים אנחנו בזה. הוא התעקש, לא, דווקא תעבדו. אנחנו פחדנו, באתי לשאול אותו, מה לעשות? על זה הוא סיפר לי מידת ותרנות שהייתה לו במידה מסוימת, אני לא יכול להגיד את זה בהרבה רבים, אבל זה, אין השכל יכול לעכל דבר כזה בשום אופן. איך יכול להיות שבאמת, אדם ברום המעלות, בכל העניינים, צודק ב-100%, והכל בסדר גמור. וכאילו לא נגעו בו, כאילו לא נגעו בו, כלום, כלום, לא נגעו בו, רבותיי, מידות כאלה. זה נקרא ענווה, זה נקרא ענווה, אבל ענווה שקשה מאוד לבצע אותה, מאוד קשה לבצע אותה. מה שאני יכול לומר, אני לא יכול להעריך הרבה, כמו שאמרתי, אני לא יכול להגיע לדרגה שלו, לדבר עליו. אין לי אפשרות, זה לא המציאות שלנו. רק אני מדבר דוגמאות קטנות מהעניינים שראינו אצלו, דוגמאות קטנות. מה שאני יכול להגיד, שהאור שלו היה זוהר למרחקים אדירים, וברצינות, כל פעם שאנחנו נזכרים באמרותיו, בדברים שלו שהוא דיבר, בעניינים שהוא אמר, מתמלא לבינו הרגשה כאילו אנחנו נמצאים בגן עדן. בגן עדן. זה התורה המלאה של אהבה ויראת שמיים, דבקות בהשם יתברך, שהוא היה דבק בהשם, זה ידוע, ידוע. באו ואמרו לו, למה הוא לא מרים קולו בתפילה? חלמו בחלום שהוא לא מרים קולו בתפילה. באו להגיד לו, לא ידעו את זה. אמרו, למה הוא לא מרים קולו בתפילה? והשמיים הוא רוצה להרים קולו בתפילה. מה אני יכול לומר? דברים כאלה שלמעלה מהטבע, למעלה מהטבע היו בו. הוא זכה, זכה שבאמת בעזרה לא מת, לא רק בנו חי וקיים, שימשיך ויצליח להנהיג את התורה והיראה בצורה טובה, והישיבה כאן של בן משה ימשיך והלאה בהנהגה, בעזרת השם טוב. אבל אור עולם, בכל העולם כולו, האור שלו מאיר. בכל העולם כולו, הצאצאים של הישיבה שהתפזרו בכל העולם מכוחו, הם מעמידים תורה בכל העולם כולו. והזכות שלו מתפרסת על פני עולם ומלואו. יהי רצון שזכותו יעמוד הלאה ויבשע בישועת עולמים, כמו שאמר רבי אליהו, שלא ישמע שוד ושבר בגבולנו, זכותו תגן על כלל ישראל, בפרט על המקומות הנמצאים מתחת להשראה שלו, ובפרט על צאצאיו. השם ישמור אתכם, אורך ימים וימינה, ושמאלה ושוב לכבוד. אבל כדאי לזכור את שמו ולקבל קצת מתיקות. כדאי מאוד מאוד. השם ישמור עליכם ועלינו ועל כל ישראל.